איפה החיוך שלך? כתבה ריקי זקן. מה איתך? מה איתך? איפה החיוך שלך? בוא אראה כאן לכולם שגם לך יש חיוך מושלם. מה איתך? אל תחביא את החיוך שלך. שתף חיוך כל יום, אל תשכח. כי החיוך שלך בלתי נשכח, עד כדי כך החיוך שלך יפה כל כך. שוטף חיוך כל יום, אל תשכח. אל תשמור את החיוך שלך רק לעצמך, מה איתך? כולם רוצים לראות אותך מחייך בשמחה. אז בוא נראה אותך, בוא נראה את החיוך שלך.